שלום, אתם כאן איתנו בשרשרת חוכמת הדרך בערוץ הפודקאסטים הקהילתי 555. אני יעל גואר טולדנו ואני הומאופתית קלאסית. אני עובדת במיוחד עם ילדים, ואני ממש ממש שמחה להזמין היום את נטלי דיץ'. נטלי היא פסיכולוגית מומחית ומטפלת רגשית אינטגרטיבית, שעוזרת לאנשים שמגיעים אליה בעצם לצמוח מתוך משברים של החיים. נטלי, זכיתי שהיא גם חברה מאוד טובה שלי. בשבילי היא אשת רפואה עם סל מלא מלא בכלים. היא אישה מאוד מאוד רגישה ומאוד עוצמתית, ואני ממש ממש שמחה שאת כאן, נטלי. זהו, ואני אשמח שנקפוץ יחד למים, ותתחילי בלהציג את עצמך ולספר לנו, לשתף, איך הגעת למה שאת עושה היום. בשמחה. תודה רבה, איזו הצגה יפה. אז קודם כל אני מאוד שמחה להיות כאן ותודה שהזמנת אותי. אז באמת אני פסיכולוגית חינוכית מומחית בהכשרה שלי, ובדרך אספתי כל כך הרבה כלים שאני ארזתי הכל לכותרת של מטפלת רגשית אינטגרטיבית. ומה שאני היום עושה בקליניקה בעיקר ובסדנאות שאני מעבירה, זה עוזרת לאנשים בכל מיני צמתים מורכבים של החיים, בתהליכי שינוי, באתגרים שהם חווים, במשברים, בעצם להפוך את הכאב הגדול הזה למנוע צמיחה מאוד מאוד חזק. אני בדרך שלי, לא סתם אנחנו בשרשרת של חוכמת הדרך, כי אני באמת מאוד מאמינה בחוכמת הדרך, וזו הייתה הדרך שלי. בעצם ב5 שנים האחרונות חוויתי רצף של משברים, שיצרו אצלי איזשהו עוגן פנימי מאוד מאוד חזק, ומה שלא היה לי אף פעם כילדה מאוד רגישה, ומאוד פגיעה עם מערכת עצבים מאוד ככה שמטולטלת בקלות. הופתעתי לגלות שדווקא המשברים שחוויתי בשנים האחרונות הם אלה שהגדילו והגבירו את החוסן הנפשי שלי, וכל הכלים שרכשתי במהלך השנים האחרונות בעקבות המשברים האישיים שלי, בעצם עזרו לי ליצור איזושהי מערכת באמת מקיפה ואינטגרטיבית, שכוללת לא רק את הנפש שאותה אני מכירה ועובדת איתה כל החיים, בעצם פסיכולוגית כבר 20 שנה, אלא גם משלבת את הגוף ואת הנשמה, שזה עוד שני ממדים מאוד מאוד חשובים בעיניי, שלמדתי על בשרי וגם מתוך העבודה עם המטופלים, שתורמים המון להתאוששות ולעיבוד ולצמיחה מתוך המשבר. נכון, אני יכולה להגיד שאני מכירה את זה גם מהמקום האישי, ושתינו הכרנו בחיים, ששתינו היינו במשברים, כל אחת במשברים שלה. אני מרגישה שעצם ההיכרות איתך עזרה לי מאוד למצוא את הכוחות הפנימיים כדי לצמוח משם, ויש לך כל כך הרבה כלים לתת. את גם אימא, וגם שמה, ולילדים שלך אני מרגישה שאת נותנת כל כך הרבה. אני אשמח שככה תשתפי קצת מהמקום האישי יותר את הדברים שאת עברת, ואיך את קודם כל בחיים שלך מיישמת את הדברים האלה. אוקיי, אז זה דוגמה. נכון, אני אימא לשני כן. ילדים מהממים, בני 12 ו10, ולהיות אימא זה כוח על בפני עצמו, כמו שאת יודעת, שגם שם חווים הרבה אתגרים שצריך ללמוד לנהל אותם. אז קצת על עצמי, באמת התחלתי לשתף שהייתי ילדה מאוד רגישה, מה שגם הוביל אותי להתעניין בעולם הנפש. בתור ילדה חוויתי הרבה חרדות ופחדים, ובמקביל גם תמיד רקדתי ועשיתי עבודה עם הגוף, ואני זוכרת את הריקוד כמקום מפלט עבורי מכל הקשיים שהייתי חווה ביום יום,
ואיזה תחושה יש אחרי שחווים תנועה בגוף ופורקן של מתחים דרך הגוף. הריקוד והתנועה ממש ככה היו עוגן עבורי כל החיים. ובאמת כשגדלתי אז הבנתי בעקבות התנדבות שלי במרחב מרפא עם שורדי הנובה אחרי השביעי לאוקטובר, הבנתי כמה הגוף הוא כלי חשוב בהתמודדות עם משבר, וכמה אפשר להשתמש בו באמת בשביל גם לפרוק מתחים רגשיים וגם לווסת את מערכת העצבים. ו... ודווקא בזמן משבר, פחות דיבורים ויותר גוף ותנועה וקרקוע ונשימה, זה דברים שהם בתור עזרה ראשונה לפחות, הרבה יותר עוזרים. אז באמת מתוך העבודה עם שורדי הנובה לקחתי הרבה כלים סומטיים של עבודה עם הגוף, כל העבודה של פיטר לוין, שיטת SE של הסומטיק אקספיריאנס, ותרגילי נשימות מתוך עולם התרפיה בנשימה. ואת זה אני משלבת בתוך הקליניקה שלי היום. אז זה ככה נדבך אחד שהוספתי לתוך עולם הפסיכולוגיה הקלאסי. ונדבך נוסף זה עולם הרוח והנשמות והאמונה, שאני חושבת ששם אנחנו גם ככה מאוד משיקות ומדברות באותה נכון. שפה. אמ, עולם הרוח, תמיד נמשכתי לעולם הרוח גם בתור ילדה קטנה. אמ, והרגשתי ש... שהאמונה מאוד מאוד מחזקת אותי ברגעי משבר, ועם זאת, דווקא ברגעי משבר, האמונה גם מאוד מתערערת. כי נכון. את חווה איזשהו שבר מאוד מאוד גדול, ואז קשה לך להאמין שיכול לקרות כזה דבר, שקורים כאלה דברים לאנשים, שקורים כאלה דברים בעולם. בעצם הרצף המשברים האישיים שאני חוויתי, הוא קרה במקביל לרצף המשברים הקולקטיביים שחווינו כן, בארץ. ב5-6 שנים האחרונות בעצם כולנו חווינו טלטלה ענקית, וביחד עם זה יש גם את המשברים האישיים. אני חושבת שזה לא סתם. גם כשדיברתי אני בפודקאסט הקודם, אז ראינו פתאום דמיון, ראינו קשר בין החוויות שאני חוויתי בשנים המסוימות האלה למה שכולנו עוברים פה, ואצלך ברור שיש קשר, כי זה באמת קרה נורא נורא במקביל, מהמם. וזה באמת כמו סוג של חניכה כזאת. אני מרגישה הרבה פעמים שזה באמת סוג של חניכה, שעכשיו לך את הכלים שאת למדת מתוך, על עצמך ומתוך עצמך, את יכולה לתת לאחרים ולעזור להם לעשות את הצמיחה הזאת שאת עשית בעצם. ממש ככה. אני באמת היום מבינה, היום שאני כבר במקום אחר, מבינה כמה ה5-6 שנים האחרונות, שאני ככה תכף אשתף גם באמת מה כן, עברתי, כמה הם הכינו אותי לתפקיד שאני עושה היום. אז בעצם מגיל צעיר היה לי ברור שבאתי לעולם בשביל לרפא ולטפל, אני מרגישה שזה קצת כמו רפואה, כן? שזה לא מקצוע שאתה בוחר בו, זה מקצוע שבוחר בך, זה ייעוד כזה שמי שמטפל כנראה יזדהה וירגיש גם שזה משהו שפשוט באים איתו לעולם. ואז תמיד טיפלתי באנשים ותמיד נמשכתי למקום הזה של לעזור ולהביא ריפוי ולגרום לתחושה יותר טובה ולהקל על כל מיני מכאובים. ובעצם לפני 6 שנים ככה זה התחיל ממשבר שאם אני מסתכלת על ההמשך, עכשיו הוא נראה קטן יחסית, אבל בעצם חוויתי אובדן הריון. הייתי בהיריון שלישי ובחודש חמישי ככה גיליתי שאין דופק לעובר ועברתי הפלה, ועצם זה משבר בפני עצמו, כן? וזה באמת ככה פתח אצלי כאב מאוד מאוד גדול. חצי שנה אחרי זה עברתי בעצם גירושים שנמשכו כמה שנים טובות, זה היה גירושים מאוד קשים.
ואחרי שהתאוששתי מהגירושים, שנתיים אחרי, אז אימא שלי נפטרה בפתאומיות. אז בעצם היו ככה 5 שנים של רצף של משברים שמאוד מאוד טלטלו אותי, ו... ואפשר לראות איך ממשבר למשבר התחזקתי והתחשלתי, ולמדתי ממש לעבוד עם כל הכלים האלה שרכשתי במהלך הדרך. ואני רואה איך השילוב של הכל פשוט עושה עבודה מאוד מאוד מעמיקה ומאוד יסודית, ועוזר לאנשים לא רק לדבר את הכאב ואת הרגש ולחשוב עליו, אלא ממש גם להרגיש אותו. אני חושבת שהרבה אנשים מאוד, ואני הייתי ביניהם, כן, מאוד חוששים להרגיש את עוצמת הכאב. מהמם. כי כשאנחנו עוברים משברים, אנחנו חווים כאב ברמה מאוד מאוד חזקה, בעוצמה מאוד חזקה, וזה מפחיד. וככל שמסכימים להרגיש את הכאב הגדול, אז המיכל שלנו לאט לאט הולך וגדל, ואפשר להכיל את גודל הכאב, ולראות שהכל בסדר, אנחנו עדיין בחיים ועדיין מתפקדים, וזה עוזר לנו ללמוד לסמוך על עצמנו, ועל היכולת שלנו להתמודד, על הכוחות שלנו, על המשאבים שלנו, וככה בעצם לפתח חוסן נפשי. אז זהו, אני שומעת גם מאוד חשוב אצלך הנושא של האינטגרציה, שאת לוקחת כלים מכל מיני עולמות, שזה לא רק מהפסיכולוגיה המסורתית שממנה הגעת, ואיתה את עובדת כל החיים בערך. אז מעניין אותי, כאילו, מעניין אותי לשאול אם זה בסדר, איך את מרגישה, כאילו, מה את מרגישה שהיה חסר בפסיכולוגיה המסורתית כמו שהיא, ואת הבאת ממקומות אחרים. אז שאלה מעולה. אני באמת מרגישה שאני מאוד אוהבת לחקור כל מיני שיטות טיפול, תמיד אהבתי. אומנם באמת גדלתי על הפסיכולוגיה וזה הבית שלי, אבל אני זוכרת שכשאני חוויתי את האובדן הריון, אז באמת האינסטינקט היה ללכת לפסיכולוגית, רגע לאבד את האובדן הזה. וישבתי שם בטיפול, ושוחחנו על כל מה שעברתי ועל כל מה שחוויתי, ו... והרגשתי שזה לא משתפר, שהכאב עדיין מאוד חזק, שאני מדוכדכת, שאין לי אנרגיה, ובזמנו הפסיכולוגית הציעה שניפגש פעמיים בשבוע במקום פעם אחת, ו... ואני הרגשתי שאני רוצה לסיים את הטיפול כי משהו שם לא עובד לי. כי רק לדבר על זה השאיר אותי יותר במיינד ובתודעה ובעבודה המנטלית, והרגשתי שאני זקוקה לטיפול מסוג אחר. ופשוט התחלתי לחקור כל מיני סוגים של טיפולים. אין שנה שאני לא לומדת משהו. אני אני, עדה לזה. כן, זה ממש, אני ג'אנקית של שיטות טיפול וריפוי והתפתחות. אני ממש לוקחת את עצמי כמושא המחקר. אני עושה ניסויים על עצמי. אני מאוד אוהבת להתנסות, אם זה לימודי תזונה שלמדתי, אז זה באמת איך להשתמש בתזונה ככלי ריפוי ובכל התוספים שמאוד עוזרים. ואם זה הטבע תרפיה שלמדתי, שזה באמת עבודה עם הטבע ו... ועם הרוח והנשמה, בשביל להתגבר על כל מיני משברים, בשביל לתת משמעות לכאב הזה שקיים, בשביל להבין קונטקסט קצת יותר רחב לחוויה האנושית שלנו כאן ולמה שאנחנו עוברים. אם זה שמניזם שלמדתי, שגם שם ככה התנסיתי בהמון המון טקסים, שגם עובדים עם המון כוונה ומשמעות, שזה מחזיר אותי באמת לתקופה של האובדן הריון, אחרי שסיימתי את הטיפול הפסיכולוגי שלא היה מספיק מוצלח עבורי, פניתי למישהי שבמקרה מצאתי אותה ברשת, שעושה טקס פרידה מהעובר. וואו. בעצם מלווה נשים אחרי הפלה באיזשהו טקס שמאני, וככה ממש עשינו טקס סופר עוצמתי,
ביער, ביחד, של פרידה מהעובר הזה שהיה אצלי בבטן, וממש הבנתי שאני כמו עוברת תהליך של אבל, כן? ואחרי אובדן מאוד גדול. והבאנו ריפוי לכל הרחם ולמערכת הנשית שלי, וזה ככה התחיל לחבר אותי לאנרגיה הנקבית שלי וליצירה שבתוכי. ו... וככה זה המשיך, עברתי טיפול בשיטת המסע, שזה גם שיטה מדהימה של אישה שבעצם ריפאה את עצמה מסרטן, אה, וואו. דרך עבודה אנרגטית וגופנית. התנסיתי בהומאופתיה דרכך, נכון. אה, למדתי תקשור, תטא הילינג, היום אני ככה מעמיקה בדרך הטנטרה, שזה עבודה עם אנרגיית חיים, שמלמדת אותנו גם איך לפרוק את הכאב בדרכים יצירתיות, גם הרבה עבודה עם הגוף, עם ביטוי אישי, עם כתיבה, עם יצירה, ובעצם לפנות יותר מקום לעונג ולאנרגיית חיים, כי כשאנחנו חווים משבר או כאב מאוד גדול, אז רוב אנרגיית החיים שלנו בעצם עוברת להתמודדות, להישרדות, כן? אנחנו נכנסים למצב הישרדות, ואת כל המשאבים שלנו אנחנו מפנים להתמודד עם האתגר הזה שאנחנו עומדים מולו. וכמה זה חשוב בעצם לפנות מקום, כי לא באנו לסבול בסוף. אני חושבת נכון שרק לגמרי. אחרי שהם באמת יוצאים מההישרדות, מגלים שאפשר לחוות הרבה עונג בחיים. ו... והרבה שמחה, ואפשר להשתמש, הכאב הזה הוא הופך להיות זהב, ממש זה אוצר שאפשר להשתמש בו כדי ללמוד ממה שהיה, ולקחת אותו ולצמוח. את יודעת, אחד הדברים שלמדתי בלימודים של הטבע תרפיה זה שאנחנו מעגל החיים, זה כל הזמן מוות ולידה מחדש, ומוות ולידה מחדש. וכמי שחווה אין סוף טרנספורמציות בשנים האחרונות, אני כבר מזהה את הגלים האלה, ואני יודעת שכל פעם שאני ככה צוללת למטה וחווה איזשהו כאב, זה סימן טוב. כי אני יודעת גם שאחרי לקבוצה זה, אחר כך. כן, זה הרי גל, אז אני יורדת למטה למצולות, ורגע ככה נמצאת עם עצמי, אולי באיזשהו סוג של חושך, אבל למדתי לאהוב את החושך הזה ולקבל אותו, ואפילו ליהנות ממנו, מרגע מההתכנסות הזו, ומהאינטימיות עם עצמי. אני חושבת שאחד הדברים הכי חשובים שאני מלמדת אנשים שבאים אליי, זה באמת ללמוד להתחבר לעצמם, לאהוב את עצמם, לקבל את עצמם, לקבל את נסיבות החיים שלהם, שלאו דווקא אומרות משהו עליהם. הרבה אנשים מגיעים עם תחושת קורבנות מאוד מאוד גדולה, שגם אני הייתי בה. כן? כשאתה חווה משהו לא טוב בחיים, כמו מחלה, כמו אובדן, כמו גירושים, כמו מוות באמת של מישהו קרוב, אז אתה מרגיש מה זה, כאילו החיים דפקו אותי, כן? זה באמת ישר ככה מביא לתחושת קורבנות. והרבה מהעבודה שאני עושה איתם זה על לקיחת אחריות, והבנה שזה לא למה זה קרה לי, אלא למה זה קרה לי, ואיך אני לוקחת את מה שקרה לי, והופכת אותו למשהו שאני יכולה לגדול ממנו, ולצמוח ממנו, וללמוד ממנו, והכי חשוב, להעביר אחרי זה הלאה, כן. לאנשים שחווים את אותו הדבר. וואו, זה מדהים. אני כאילו... זה מה שאמרתי בהתחלה, את מלאה, יש לך סל מלא בכל כך הרבה כלים שאת רק ממשיכה לצבור. אמ, אני הייתי רוצה לשאול משהו בשביל המאזינים. אם נגיד יש עכשיו מאזין או מאזינה שבאמת נמצאים בעיצומו של משבר, או ממש כאילו חוו שכל העולם שלהם התרסק. בואו נגיד את זה ככה, כי זאת התחושה הראשונית, זה שהעולם מתרסק ואנחנו לא כל כך יודעים איך לחיות בכלל. כאילו צריך להיזכר איך להתחיל לחיות עוד פעם, או משהו צריך להשתנות כדי להמשיך. אז
מה היית אומרת להם? מה הצעד הראשון שהיית מציעה להם לעשות? כאילו, הדבר הראשון, שנמצאים במצב הכי קשה. כן. אז קודם כל, כמו שאני תמיד אומרת למי שמגיע אליי, שכל הכבוד שהם פנו לעזרה, כן? כי זה כן. הדבר הראשון. להבין שכרגע זה מצב שדורש איזושהי עזרה מקצועית והמון המון תמיכה, כן? הרבה אנשים ככה מתביישים או חוששים או נבוכים לבקש עזרה, ואני חושבת שבעצם ההבנה שכרגע קורה פה משהו מאוד גדול, ו... ואני זקוק או זקוקה לעזרה בשביל להתמודד עם זה, זה הצעד הראשון שאני ממליצה לעשות. מהמם. ממש מחקרים מראים שמערכת תמיכה חברתית אחד הדברים שהכי עוזרים בהתמודדות עם משברים ועם טראומות. אנחנו לא נועדנו להתמודד לבד. כן, הקהילה והתמיכה החברתית והאהבה והביחד והתחושת שייכות הם מרפאים. כשאדם חווה משבר זה בעצם חוויה של המון בדידות. בדרך כלל, כן, בניגוד למשברים הקולקטיביים שחווינו, בדרך כלל אנשים חווים משברים לבד, כן, זה משהו שקורה להם, ובתוך זה יש המון המון בדידות. אז ברגע שפונים לעזרה או נעזרים באמת בקרובים אלינו ובחברים ובמשפחה ובקהילה, זה כבר עוזר לא להרגיש לבד ומגביר את תחושת השייכות, וזה הצעד הראשון שהייתי עושה. וגם ההבנה שעכשיו נכנסים לאיזשהו מסע של ריפוי, וכדאי ורצוי לפנות לזה זמן ואנרגיה. הרבה אנשים האינסטינקט זה אוקיי, קרה משהו אבל בואו, בדיוק, להמשיך בואו נמשיך לתפקד, כרגיל. לתפקד כזה. נכון, נמשיך והכל בסדר וזה יעבור, או נדחיק את זה או נחיה לצד זה, וככל שנסכים באמת לתת לזה מקום ולהרגיש את הכאב ובאמת להתאבל. את יודעת שאימא שלי נפטרה, אז אבא שלי פשוט במשך חודשיים ישב על הספה ובכה. זהו, זה מה שהוא עשה. אמנם הוא בפנסיה והילדים שלו גדולים והוא כביכול יכול לאפשר את זה לעצמו, אבל הוא פשוט לקח את הזמן להתאבל, וזה היה מדהים. זה היה פשוט מדהים וואו. לראות את זה. זה לא פשוט לסביבה, כן? אז זה יכול מאוד להלחיץ, אבל הוא עשה את הדבר הכי נכון שאפשר לעשות בשביל להתמודד עם האבל בצורה בריאה. הוא באמת הסכים להרגיש ולחוות את עוצמת הכאב, בעוד שרוב האנשים לא עושים את זה, כן? כי זה קשה. זה קשה להכיל את כמות הכאב, והאינסטינקט הוא באמת לברוח יותר לעשייה ויותר להסחות דעת ולהדחיק. אמ, אז באמת להסכים לתת לזה מקום ולהסכים להתמך ו... ולהסכים להאמין ש... שאם זה קרה, זה בא לפתח אתכם יש בזה מתנות, כן? זה לא רק, אנחנו רגילים לסווג כזה, אוקיי, זה רע וזה טוב. אז זה לא רק דבר רע, משבר, להפך, כן? אני היום רואה משברים כמתנות, הזדמנות, כהזדמנויות הזדמנות, להתפתחות ולקפיצה ולצמיחה ולטרנספורמציה ולגילויים חדשים על עצמנו, אני לשינויים הרבה פעמים אומרת טובים. שאני לא שמחה שדברים רעים קרו בחיים שלי, ואני אומרת שאם גם ככה כבר הדברים קרו, אז לפחות שניקח אותם ונעשה מהם משהו טוב לעולם, לעצמנו, כי זה קרה, כאילו אי אפשר לשנות את זה. זה לא שאפשר לשנות את מה שקרה, אבל אפשר לשנות את איך שאנחנו נגיב, נתייחס ומה נעשה עם זה. גם אם זה נכון. אומר שכמה חודשים פשוט נהיה בתוך המיטה ונעשה את ההתחלה של המסע הזה כדי לצאת מתוך המקום הזה, כי זה גם חלק לדעתי מהדרך, מהמם. ועדיין שבסופו של דבר נבין שיש סיבה ושיש משמעות לכל הדברים, הם לא קורים סתם. כן.
אני רציתי גם לבקש ממך, אין לנו עוד המון המון זמן, אבל רציתי לבקש ממך לתת לנו איזה דוגמה מאיזשהו כלי שאת בוחרת. אני יודעת שאת עובדת הרבה עם האדמה, את עובדת עם נשימה, יש לך תרגילים ממש בגוף. אני ממש ממש אשמח אם תתני לנו דוגמה לתרגיל או משהו שאת בשמחה. רוצה. אז באמת, טוב, הטבע, אני גם, את יודעת, מטפלת הרבה בחוץ, כי הוא כלי מאוד מאוד תומך, וזה אני ממליצה לכל אחד, בכל זמן, למצוא לפחות פעם ביום, לצאת החוצה, פשוט לעמוד יחפים על האדמה, על הדשא, לתת לשמש ככה להזין אותנו עם הקרניים החמימות והמלטפות שלה, לתת לרוח, ככה למשב הרוח, להרגיש אותו על הפנים, זה ריפוי כל כך פשוט וכל כך עוצמתי ומשמעותי, שזה פעם ביום, את יודעת, לפעמים אני הולכת ברחוב ופשוט עוצרת רגע, מריחה איזה פרח, כן. מתמלאת בריח שלו, מסתכלת על הצבע שלו, זה כל כך ממלא. גם אמ, מאוד זמין. מאוד זמין ומאוד נגיש לכולנו, זה ככה כן, בסוגריים על הטבע. אני אגיד, אני אתן איזה טיפ כזה, שבזמן הנסיעה אני מאוד אוהבת, שאנחנו באוטו זה זמן כזה מאוד אינטימי שלנו עם עצמנו, נכון. אז אני אוהבת רגע להוריד את המראה ולהסתכל על עצמי ולשאול אותי מה שלומי. וואו. אני ממש מסתכלת במראה ואני אומרת לעצמי, בין כל הלחץ והסידורים והעומס של היום-יום, זהו, הזמן בנסיעה, אני כבר לא שומעת פודקאסטים ומנסה לא מוזיקה ולא טלפונים, פשוט להיות רגע עם עצמי ולבדוק מה שלומי. מה שלומך? וואו. איך את מרגישה? למה את זקוקה? ואז את מחזירה את הפוקוס פנימה, מחזירה את המודעות חזרה אלייך, מבינה איפה את, מה רמת הלחץ שלך כרגע, למה את זקוקה, ואז מתחילה לנשום. נשימה זה מחברת אותנו לנשמה, מרגיעה את מערכת העצבים, פשוט להניח יד על הלב, יד על הבטן, אפשר גם בלי ידיים אם אנחנו בנהיגה. כן, נהיגה חופשית. להאט את הנשימה, לנשום מהאף, לבטן. זה ממש, תוך כמה נשימות, מערכת העצבים ככה נרגעת, המערכת הפרסימפטית נכנסת לפעולה, הדופק יורד, לחץ הדם יורד. זה אפקט שמרגישים בצורה מאוד מאוד מהירה, איך הוא מרגיע את הגוף ואת הנפש. וואו, מדהים. טוב, אנחנו כבר לקראת סיום, אז אני רוצה לתת לך הזדמנות אם את רוצה עוד ככה להעביר איזשהו מסר שהכי חשוב לך, אם כולם שומעים אותך עכשיו, יש איזה מסר אחד שמאוד מאוד חשוב לך להעביר, אז אני אשמח לשמוע. אני חושבת את יודעת, לא התכוננתי לזה מראש, אבל מה שעולה כן, לי כרגע זה באמת שכל המשברים שאנחנו חווים בשנים האחרונות הם לא סתם, ואני רואה באמת את כל התהליכים המקבילים שאנשים עוברים ביחד עם התהליכים העולמיים, את כל התהליכים האישיים. אנחנו באמת באיזושהי התפרקות. אנחנו מתפרקים בשביל לבנות את עצמנו מחדש, בשביל ליצור פה עולם חדש, בשביל לחיות בצורה יותר טובה. ו... ואני רוצה שאנשים ידעו שהם לא לבד, שאנחנו בסוף מאוד מאוד דומים ואנחנו עוברים תהליכים מאוד דומים, וככל שמשתפים ומסכימים לקבל עזרה ולבקש עזרה, אז אנחנו יכולים לתמוך אחד בשני ואחד בשנייה, ולהעביר את כל המתנות האלה שאנחנו חווינו כתוצאה מהדרך שלנו, להעביר את זה הלאה, ובאמת להיעזר ולתמוך אחד בשנייה, כי בסופו של דבר, לתחושתי, זה מה שבאנו לעשות פה, כן? נכון, ללכת את הדרך יחד ולעזור אחד לשני. אז מדהים. כן, את מדהימה ואני ממש זכיתי שאת בחיים שלי. גם אני. ואני רוצה להגיד לך תודה שבאת אליי היום, באת לפודקאסט היום ולדבר איתי. אהבה גדולה. והיה לי ממש מעניין וכיף, ותודה. גם לי, ממש שמחתי. תודה על ההזדמנות, ואני בפעם הבאה נראית מי אני אראיין.